איך מרגיש גבר שהכר את עצמו? מרגיש נפלא, מרגיש בטוח. אם אתם מתלבטים לעשות פסקטומי, אז אולי תעשה עכשיו צד אחד, תראה איך אתה מרגיש, ועוד כמה שבועות, כמה חודשים, נעשה את הצד השני. מה, שני צדדים צריך? כמה שכים יש לך. כדי להשיג מניעת הריון, צריך לחתוך את שני צינורות הזרע. כשאתה חותך לבן אדם את צינורית הזרע, אתה לא מרגיש איזו תחושה לא נעימה? אני לא מרגיש כלום. אני לא מרגיש כלום. אחרי הלידה של ביתנו הקטנה, אז אני אמרתי לבעלי, אני לגלולות לא חוזרת, או קונדום, או וסקטומי. זה התהליך הרומנטי הכי גדול שיכולתי לעשות בשביל בת הזוג שלי. למה? כי אם רוצים עכשיו סקס, אז עושים אותו עכשיו. אתה לא עוצר את עצמך אפילו, כי אתה יודע שכאילו, הכל נהדר. אני פתוח לזה. בכל העולם המערבי, זה הדבר. סיימת את תכנון המשפחה בלי הורמונים, ללא צורך במעקב, בלי דימומים. 15 דקות, הרדמה מקומית. בארץ, למה זה לא תופס משני דברים? אחד, זה אנשים שפוחדים שזה לא הפיך. ודבר שני, אומרים, זה יפגע לי בגבריות. הדבר היחידי שהוא לא הפיך זה שיש לך ילד שאתה לא רוצה אצל אישה שלא מוכן לעשות הפלה. לא, זה אורכידומטר, זה מד השכים. איך אני יודע אם השכים שלך תקינים? זה 20, זה תקין. אם יש לך כזה, אז יש לך אשך קטן, אם זה יש לך אשך גדול. השכים גדולים בדרך כלל זה לא בעיה, אבל אם מבוגר יש לו אשך כזה, אז יש לנו כאן בעיה התפתחותית קשה של אשך. השכים גדולים, אתה אומר, זה לא בעיה. לרוב זה לא בעיה. שמי דוקטור רענן טל, מומחה בכירורגיה אורולוגית. אני מבצע ניתוחי חיתוך צינוריות הזרע כשיטה למניעת הריון גברית. האשכים מייצרים את הזרע, והזרע בעצם מובל בצינוריות עד שהוא נפלט בזמן אורגזמה. אנחנו חותכים את היציאה של תאי הזרע עצמם. בישראל הניתוח הזה מאוד לא פופולרי. מבחינה דתית זה אפילו אסור. עשיתי סך הכל כ-150. נורא קשה להשיג פין קטן ולבן. החתך הוא באמצע שק האשכים. ההחלמה היא קלה, יומיים של אי-נוחות וחזרה לחיים רגילים. הצבע, המרקם, הכל נשאר אותו דבר. חוויית האורגזמה זאת אותה חוויה, זה פשוט יורה כדורי סרק. אני ממליץ את זה לכל מי שבעצם סגר את הבסטה, נקרא לזה. שלוש בנות בריאות, הכל נהדר. לי יש שלושה בנים. סבבה. Now's the time. גבר, ברגע שסומך על אישה, בעצם מאבד את השליטה שלו עצמו, על ההתרבות שלו. אחרי הגירושים שלי נפגשתי עם לא מעט נשים, ואחד החששות הכי גדולים שלי היו שאני אכניס מישהי להיריון. פחדתי שאני ארד ממעמד ביניים למעמד העוני כתוצאה מילד לא רצוי. צריך לעשות את החשבון של עלות הניתוח מול עלות של גידול ילד שלא רצית בהבאתו לעולם. אומר, עדיף לחתוך. קשה, קשה, קשה להגיד את זה, יו. עדיף לחתוך, אתה אומר. אוי ובוי. אופניים חשמליים. כל היום.